שלום חברים, צופים יקרים של הגבינה הזולה, הבנתם? ברוכים הבאים לפרק הרביעי במיני סדרה של גבינה בארצות הברית. לצערי המשחק הזה הוקלט בלייב, אבל אקסטליט החליט להקריא רק סאונד, ותכלס דפק אותי. אז הנה הריפליי, קיבלתם, ביקשתם, לא יודע אם ביקשתם, קיבלתם. פליי, אני גבינה זולה, פה בכחול. זרג יפה. אינטיסטפה, כותב לי את שף. אני במקרה עוצר את הדרונים שלי שלא יעבדו. כבר הרגשתי שמשהו לא בסדר במשחק הזה. כבר הרגשתי. אני נגד אינטיסטפה. והוא טרם. ואני אגלה לכם שהוא בגולד. אבל עדיין, זה היה משחק מעניין יחסית. אני אנסה לשים לב לטעויות שלי. הפטרול הזה לא ברור לי בכלל. שלחתו קצת מוקדם מדי, לא נורא. הוא יבנה לו את הוול פה כרגיל. כן, קצת מאוחר, לא נורא. ראיתי שזה טרן, אז עקרונית אני רוצה לעשות 15 אג' וזה מה שאני אעשה פה. בתקווה שזה ילך כמובן. חשוב לדעתי. לשלוח את האוברלורד לפה כשאתם עושים 15 hedge נגד טרן, האמת יותר קדימה, יותר לצ'וק, לראות מה קורה, אם בונים לכם איזה בונקר מעניין. האמת שהוא שולח את ה-SUV שלו מקום קצת, אוקיי, פשוט הולך לעשות סקאוט, אני מניח בכיוון הלא נכון, כן? חשבתי הוא עשה איזה מקרקס מוזר ולא שמתי לב. אני יודע שהוא פה, לא שלחתי סקאוט כי בזמן האחרון אני החלטתי לא לעשות את זה, לא יודע אם זה הטיפ הכי טוב דווקא. שולח עכשיו סקאוט, אחד שיסקאו, אחד שיבנה פה בסיס. ככה אני עושה, ראיתי את אידרה ועוד כל מיני זרגים עושים את זה די הרבה. החלטתי גם לעשות זה. כי וואלה, אם אתה טוב, מספיק, כמו שאתה צריך להיות, בשביל לעשות 15 hedge, אתה תדע לעצור טורקס. עם 15 hedge, ואתה לא חייב לראות אותו בה. דברים אחרים כן, אבל לאו דווקא נגד טרן. אז אולי הבנתם את הרעיון שלי, אני מקווה. אני מצליח להיכנס עם הדרון, תמיד כיף. הפעם אני רואה שזה בילד יותר יציב. הברקס פה בונה מרין ישר, סוגר את הוול. אורביטל קומנד, גז, כמו שצריך. פיקס, כאילו, לא היה לו פשטות עד עכשיו, גם יש לו אי פעם יותר גבוה מהשחקן נים הקודמים, אני מניח. לפחות זה שראינו במשחק הראשון, המשחק הרביעי הרי. ואני הלכתי 15-15-15 כמו שאני אוהב, כי אני רוצה ספיד and such. ה-SUV הזה סוף סוף הולך לעשות לי סקאוט. אין לי שום דבר לעצור אותו בשלב הזה, זה בסדר גמור. אני גנבתי גז, סוג של חוסר ברירה. אמרתי אוקיי, זה יצמצם לו קצת האופציות, לא יהיה פה איזה 1-1-1 כל כך מהיר, אם מודע לזה, כאילו, אם זאת התוכנית שלו. והאמת שה-SUV בונה פה בונקר ואני רוצה לראות כמה מהר אני מגיב. יחסית מהר, היו כמה שניות. יחסית מהר. לא מהר מספיק, פה יש לי טעות מייקרו קטנה, צריך לשים לב לזה. ניסיתי, לא, דווקא את זה עשיתי סביר, הייתי צריך לפצל אותם חצי שיעברו לפה וחצי לפה, וזה אחד לכאן. ותכלס, ה-SUV הזה ממש תפס את הזווית הכי טובה ברגע הכי פוקס אפשרי. ונדפקתי, המאקרו שלו מאוד מחליק, הוא מאוד מתרכז פה, מה שעדיין השאיר אותי בסוג של יתרון. האמת שהוא עם יותר עובדים, אבל העובדה שהוא לא מנסה את הכסף זה רציני. כמה דרומים אני מאבד כאן, זה מעניין אותי. אחד, לא, אני הרגתי אחד. עדיין לא איבדתי דרומים, שזה סבבה. אבל הנה עכשיו, וואו, לא איבדתי דרומים, אני בטוח שאיבדתי. אני מייצר 10 זרנינגים, זה טיפ. וספיין קולר, טיפה יותר מדי, המקרו שעדיין לא מחליק יותר מדי, כך זה. תכלס אני מרגיש כאילו, אמרתי זה לא רע דווקא. עכשיו אני עושה טוב מייקרו, כן? תראו, אל תעשו את זה. יש לי פה 16 לינגים, אני חושב, לא, 14 לינגים, ואני שולח את כולם לפינה המסריפה לי. לוקח לי ממש הרבה זמן לקלוט שזאת טעות. מאבד פה לינגים לחינם. לא יותר מדי נורא, עכשיו המאקרו שלי החליק, אבל סך הכל
אני די מבסוט מאיך שהתמודדתי עם זה. אני חושב שאם זה היה ברמה גבוהה יותר, הייתי מת, כי הוא היה עושה עוד בונקר ועוד מרינז היו מגיעים, אבל בגדול בסדר. הוא עובר להליונים, שוב, ואקספנד, וברקס, ועוד ברקס. ככה שהבחור מבין עניין, לא איזה ילד. אני בא עם הלינגים קדימה, עושה פה גם טעות. חושב אולי אני אצליח להקיף את העליונים, אבל הוא עולה, לא הייתי צריך להסס פה או בכלל ללכת. לא איבדתי לינגים עדיין, אבל זה היה טעות. אני מצליח לברוח עם הלינגים. מזיז את הספיינקול קדימה, שזו תקופה טובה. באינקאם, אני טיפה מעליו. עוד מעט קצת יותר, רוצ'וון בדרך, אוברלורד. שוב, טיפה סופליי, אבל אני חייב לעבוד על זה, זה לא פשוט. בינתיים עדיין אין לו גז שני, אבל הוא התחיל סטים. הנה, זה שחקן יותר יוצא, אין ספק. איפה פקטורי פה? הוא שם טקלה, הוא הולך לעבור לטנקים. האליונים בינתיים מקדימה מנסים לעשות נזק. לא ממש מצליחים, כי יש לי פה קווין וספיים, הוא היה יכול לנסות לעלות למיין, אבל... וואלה, היה יכול לעשות נזק. מעניין שהוא לא עושה את זה, אבל הוא משאיר אותם כאן כמו שהוא למד משחקנים אחרים, אני מניח, כדי לעשות דיניי לקריפ. אני עוד מעט יהיה מסוגל להוציא רואוצ'ים, אני כבר מסוגל. אני בוחר לעשות ליר קודם, כי אני חושב שהרגשתי שאני לא עומד בקצב של המשחק. הרגשתי שאני מאוד מאחור בשלב הזה, ובעצם אני לא. אני באמת לא. מזיז את הספיין קדימה, דבר שראיתי שסטפנו עושה הרבה, אז החלטתי גם לעשות. ומתי אני מוציא רואוצ'ים? הנה הרואוצ'ים שלי. שלושה רואוצ'ים, רואוצ' אחד, שלושה רואוצ'ים, לומד עדיין. ונכנס אותם קדימה. המאקרו שלי די על הפנים לשלב הזה. בניתי הרבה אוברלורדים, כנראה היה לי סופליי בלוק לא מזמן. שוב, צריך לשים לב לדברים האלה. בונה עוד גזים. אז אם עלה עוד שנייה מוכן ביינינג נס, כי היה לי תחושה שהוא ילך מרים טנק, הוא לא ממש המשיך עם העליונים. תחושה שתתברר כנכונה, איזה גבר אני. ואני צריך להתחיל לפזר קריפ, לחבר את שני הבסיסים. אני קרוב לזה, אבל close but no cigar, עדיין המקרו לא אידיאלי, אבל אני עובד על זה. הנה, נראה קצת, לא נראה יותר טוב. אבל we're getting there, we're getting there. תפסתי כמה אינג'קטים, חסרה לי איזה האצ'רי, הייתי צריך כבר להתרחב לפה. הוא סיסקן, הוא רואה את הספייר, איך הוא מגיב. היה לו כבר בדרך את האנג'ינירינג בכך שהוא בסדר, הוא על שני בסיסים בהכנסה. אני מוביל, לא ביותר מדי, ככה שהמשחק שווה, תראו, סופלייז אפילו אותו דבר. יותר עובדים? כן, שמונה. אבל המיולים וזה, אתם יודעים. אוי, מרין טנק, מרינז עם סטים, קומבט שילד, עוד מעט נגמר. שחקן הרבה יותר סולידי, אני בטוח שהוא הולך לו סבבה לגמרי בגולד. הסטוריישן אפילו לא רע. כאילו, שזה משהו שבדרך כלל לא שם אליו, בואו נראה את שלי. טיפה אובר סטוריישן. ופה חסרים לי כמה, הנה אבל. אופה. מאיפה באתם בכלל? עכשיו נראה טוב, בסיס שלישי בדרך, כבר שולח לגז, כי אני יודע שאני צריך הרבה, כי מיוטס והכל. וראיתי שהוא עושה פה קצת פוש, איבדתי כמה לינגים לחינם, אבל צריך לראות פה עליון, רואוצ' אפילו באמת. ועכשיו הוא עושה סוג של פוש, אני מייצר 24 לינגים, זה הכי הרבה שאני יכול, המיוטות שלי נדחות, שזה בסה. אם היה לי איזה מקרו-אץ' מקודם אולי הייתי מצליח לשלב, אבל פישלתי. וכאן אני מתכונן קצת לחוץ, חייב להודות. ארמי סופלייר מוביל עליי ב-10, מצב שאתה לא רוצה להיות איתו אף פעם, אבל בטח שלא עם זר. אבל זה בעיקר מרינז, הטנקים ועוד מרינז בדרך. באמת, מקרו סבבה לגמרי, בינתיים אני מחליק בגלל שאין לי... זה אין בכלל ספיד לביינלינגים, אני מחליק כי אין לי איזה... אין לי לרווה, הנה אני מפספס אינג'קטים. צריך להשתפר. צריך להשתפר, המשחק שלי לא צריך להשתפר ככה. שולח לינג אחד לראות מה קורה, רואה שיש פה טנק אחד, מחכה קצת. בינתיים, מנסה לעשות סיטואשן לבסיס השלישי.
מונה כמה אוברלורדים, כי למה לא, או כי סתם יש לי כסף והגיע הזמן להוציא אותו. ספיד לביינינג זה עדיין לא חוקר. שוב, צריך לשים לב לדברים האלה. ופשוט טעות, אם הוא היה עושה פוש לפני איזה דקה כשהוא יחל, קודם לעשות את הקונטיין הזה, זה היה הרבה יותר מפחיד. לתשומת לבכם, אם אתם עושים דברים כאלה. לרוב אני חושב עדיף או לבוא, לעשות כאילו אתה עושה פוש, להתקדם עד לפני הקריד, ואז לחזור. קונטיין, זה רק אם זה קרוב יותר, הקריפ ספרד, אלא אם כן אתה מוחק אותו, מאוד מאוד מקשה לעשות אשכרה נזק. הביילינג ספיד בדרך, פלוס אחד קרבייס, פלוס אחד עטק לפליירס בדרך, פלוס אחד עטק יש לי כבר לגראונד, הזרינגים, רלי פוינט, פספוס קטן, והוא ממשיך לעשות רינפורס עם היחידות שלו, המקרו שלו שוב, לא רע בכלל, עכשיו קצת סופליי בלוק, שזה בסה, אבל אני מייצר 8 מרינס במקביל ושני טנקים, זה די מפחיד, אמרים זה אלה, אמרים לפה, אני קולט את זה די מהר, עדיין לא מהר מספיק, נראות תגובה לא של מקצוען, הבטרומיות הוא חכירה. ממש לא של מקצוען, מה אני מדבר? עדיין. אבל כן, הביינינגים שלי עדיין איטיים, עוד מעט זה ייגמר, אני תופס פה טנק, שזה דבר שמשמח אותי עם מת. עוד! הרבה לינגים, וואי, הנה זה אינגייג'ן שלא הייתי צריך להיכנס, כל הלינגים נכנסו קודם. הביינינגים כמעט ולא פוגעים. יופי של ספליט שלו, יחסי. ואני... kind of screwed. הוא היה צריך לדחוף ישר אחרי אנסיג' הטנקי, חצי מטר קדימה, סיג' היית דופק אותו. אבל עכשיו הוא עושה אוברסטים, נכנס עם הלינגים והמיוט, אז בלי הבנינג אפילו, והוא מת. כאילו, בגדול, הפוש הזה עדיין לא מת ברגע שיצאו לי שער הלינגים, כי אני מפספס אינג'קטים כל הזמן. אני לא גאה בעצמי על זה. אבל הנה אני הורג את שאר המרינס, ואני יכול להרוג לכוח הזה גם כרגע, אני לא עושה את זה משום מה. כנראה שלא הבנתי את זה. הוא מחליט לסוג לאחור. אני שולח לינגים מסביב לבדוק אם יש לו שלישית, אבל כבר יש לו פה פלנטרי, ככה שזה לא ילך טוב. גם שלחתי יותר מדי לינגים, אבל אני עושה שם קטע יפה, אתם תראו. אינג'קט, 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 יוסים אינג'קט, אוקיי. זה היה סביר כבר. פלוס 2 עתק בדרך, עוד אינפסטיישן פיט בדרך, הרבה מיוטז סוף סוף, מעלה את המספר שלי כבר. הלינגים באים, רואים שזה פלנטרי, אני אומר, טוב, בואו ננסה. עושה פה 7 בין לינגים, שולח את הלינגים לבדוק אם אינו במקרה עוד זה בסיס, ואני הולך לעשות קצת בלגן עם הבין לינגים האלה. מקרו יותר טוב משלו כרגע. לא רע בכלליות, עוד מעט אני אשים לב לביינינגים האלה ויעשה קצת בלגן באינקאם. הוא הוביל, וואו, יפה. הנה אני מכניס אותם מסביב פה, תראו איזה יופי. כשביינינגים מתפוצצים יורים בהם עדיין הורגים, ועכשיו רק 11 עובדים, שזה לא רע לשבע מיינינגים נראה לי. והכניסתי להובלה, למרות שיש לו מיונים, שוב מיונים עובדים. הצבא שלו נסוג, יש פה רק כמה מרינס שנשארו. לינגים בצד השני, הצבא שלי כבר די מפחיד, בניתי המון אוברלורדים, הייב בדרך, פלוס 2, איך קוראים לזה, קרפייס בדרך, כך שהמצב נראה יותר טוב, פאטוג'ן גלנס לאינפסטורים, שדרוג אוויר היה יכול להיות נחמד עכשיו יוסי, ממשיך לבנות לינגים, צריך לעשות אינג'קטים, די מקפיד. לקח בסיס רביעי, ככה שהנקודה הזאת במשחק היא כבר דוגמה למקרו סביר. אני בונה עוד דרונים, זה די חכם, אני מפתיע את עצמי האמת, זה משהו שתמיד היה לי בעיה. הייתי תמיד נתקע על איזה 50-60, עכשיו זה נראה יותר טוב. הבעיה של הבחור שלנו זה שאין לו מדיווקס, זה ממש בעיה. מרין טנק הרבה יותר חזק עם מדיווקס, קצת פספס את זה אבל לא נורא, שדרוגים שלו יהיו פלוס אחד פלוס אחד, לא רע בכלל, לא רע. עובד על זה המיוט הזה שלי, באו לפה, הרגו פה טקלב, ריאקטור וגם ברחתי די בזמן, וגם סופליי די פה, סליחה שעצרתי. אני רואה את הפוש הזה ואומר, מה נסגר איתך גבר, תביא הכל. אני רואה שהוא לא עשה את זה, כי הוא עשה סוג של לתפוס לי את הבסיס שלישי, אבל פשוט איבד פה הכל, מהר מאוד.
ככה שאל תעשו את זה. אם כן, אני עובר בפאוז קטן, אם כן, קחו את היחידות שלכם, תעשו ככה נגיד, מפה, או יותר עדיף מפה, ותגיעו לבסיס שלי שתעשו לי סיג' ואז יהיה לכם עמדה טובה. לא ככה פשוט ליד הוואטשטאוור, אלא אם כן מפנים את הוואטשטאוור קודם. סבבה, סבבה. בשלב הזה התחלתי להתבלגן קצת עם הוטקיז. אין לי מספיק הוטקיז לארמי. בזמן האחרון לא מסתדר לי לשים אינפסטורים על ארבע, שזה מה שעשיתי בדרך כלל. או ברודלורדים, שהם אגב יהיו בדרך בקרוב. אני עוד מעט, בדיוק עכשיו, יאללה, קורא גז מארבעה בסיסים, שזה שתיים פה ושתיים פה. יוסי. לפחות פה יש שלוש, פה יש שלוש. גם פה וגם פה. אוקיי, בסדר. לא כזה נורא. סתם, נורא ממש. חייבים לשים את הדברים האלה. שדרוגים יכלתי לחקור עכשיו. אני חקרתי ונטרס אקס כי חשבתי שכבר אני אהיה דסטיני ויעשה לו אינפסטור דרופס במיין, אבל וואלה, זה הרבה מיסלטורים. לא שמתי לב לזה אפילו, אני חושב, סוף המשחק. וגם אז לא. אבל כן, בסופליי הוא מוביל. האמת שזה כי אני חוסך כרגע. הנה, אני מוציא 9 קוראפטורים. אדרינל גנז פלוס 3 גראונד קרפייס, ככה שאני מוביל בקצת. למרות שבאמת, לא, אחלה מה קולד. היה לי הרבה מינרלים והרגשתי קצת יותר מדי עובדים. זו טעות. זה אבל בניתי פה כמה ספיים קולרים. קריפ ספרד שלי לא מספיק טוב. לא מספיק טוב. אני הולך לבדוק אם יש בסיס רביעי בתזמון מושלם בדיוק כשהוא בנה את זה. דופק פה כמה עובדים על הדרך. נראה כמה. וואו. קולט פה את השני דרופשיפים האלה ולוקח לי כל הזמן להגיד לזה. אבל עדיין הרגתי 6 עובדים עכשיו. דחיתי בסיס רביעי. אני ארוג עוד עובד ועוד 2. ואני שולח את המיוטוס להרוג את הדרופ הזה. סימנתי לעצמי במפה איפה הדרופ בטעות כי הסתפקו לי המקשים. וכן, הנה הדרופ הזה ימות. זה לא מרגש כמו במשחקים אחרים כי פשוט די שלח אותו למוות. וכן, התגובות שלו די איטיות. אבל הוא בנה בו הרבה בסיסים והוא מנסה להתרחב ככה שהרעיון שלו. טוב, יש לי עכשיו עם פסטורים 5 ברודלורדים בדרך. אני יכול לרשות לעצמי עוד קצת עוד מעט. כל השדרוגים הכי טובים בעולם כמעט בדרך. הוא בינתיים לוקח את הרביעי והחמישי שלו. מרין טנק כמעט מקסט אאוט. 4 מדיווקס רק, שזה משהו שהוא לא. 6 מדיווקס, סליחה. אני רואה את זה בוואטשטאוור. מכין את היחידות שלי פה. שולח את הברודלורדים קדימה. הטנקים מקדימה, שזו טעות ענקית, לא סיג' לא כלום. אפילו מדיווקס מתות בדרך. אני מביא את האינפסטורים מהצד, עושה פאנגל אחד טוב. פאנגל שני טוב. פאנגל שלישי, שהורג חצי מהמרינס. ומפה זה תכלס ג'י ג'י. האמת שהסופלייז לא מראים את זה, אבל הנה, אני בוא נראה 7 ברודלורדים, אז כן. 52 לינגים, הנה אני ב-166 מול 100 בערך. הוא עדיין בוא נדע הרבה מראים, זה עוד רק 2 וייקינגס at a time. עם הרבה קיוד אפ, כמובן שעוד איזה 2 סטארפורטים היו עוזרים לו מאוד. כמה עובדים שלא עובדים יש לו? די הרבה, גם משהו שכדאי לשים לב, פשוט קונטרול F1 ושולחים אותם לעבוד. אני מוציא כמה אינפסטורים, עוד כמה קוראפטורים, כי אני רוצה שיהיה לי קצת הגנה לברודלורדים שלי. זה לא מספיק האמת, אני צריך עוד אינפסטורים, הייתי צריך לשמור עליהם בחיים. הלינגים מאחור, אבל הם הצטרפו, הביילינגים האלה שחיפשתי אותם כל המשחק היו כאן, מתחת לאוברלורדים. כל האוברלורדים פה. וכן, פשוט נכנס עם ממש ממש הרבה ברודלורדים. אינפסטורים כאן מאחורה. עוד כמה מיוטז אשכרה ינקו את הווייקי. הברודלורדים תוכנים פה הכל. וכן, משחק לא טוב שלי בכלל, אבל למזלי מספיק כדי לנצח גול. אבל
שמתי לב להרבה טעויות במאקרו שלי, הרבה דברים שאני יכול לשפר, מקווה שאני אצליח. והנה הג'י-ג'י. אני איתך לשיחק את המשחק הרמשי כבר, ואני יודע מה קרה. בינתיים אני 4-0 אנשים. 4-0. בואו נראה מה יקרה. להתראות.